אנחנו מתחילים היום מצווה אלה המשפטים. יש בהם 16 מצוות עשה, 8 מצוות לא תעשה. חוקיו ומשפטיו לישראל, נעשה כן לכל גוי ומשפטים בל ידעו. יש הבדל עצום בין המשפט היהודי לבין המשפט הגוי. משפט הגוי הוא משפט, לא אומר שהוא לא צודק, הוא כן צודק, לא, לפעמים זה צודק, לפעמים זה לא יכול להיות, תלוי איך העניין, אבל המשפט הגוי הוא לשמור על חברה. זה לא חינוכי. יש אנשים שפעם ראשונה שומעים את האסור הזה כשבמשטרה או משהו כזה. פקולטה למשפטים זה נועד לשופטים, לעורכי דין, למשפטנים. הילד לא לומד של משפטים. שומע את הכללים של אסור מותר, וכשהוא כבר חלילה נכשל ותופסים אותו, ואז הוא יודעת איזה סיני ואיזה סעיף הוא נדון. לא כך אצלנו. אצלנו מתחילים בגיל הכי צעיר כבר ללמוד אלה המשפטים אשר תשים לפניהם. תשים לפניהם. המשפטים זה חלק מהחיים. אנחנו לומדים. ולכן האנשים שלנו הם אנשים שונים לגמרי וחלוטין. אמנם, לפעמים צריך גם מסגרת נוקשת, שמירת החברה. במסגרת כזאת קוראים משפט המלוכה. עלינו נזכור תמיד שיש שני משפטים. יש משפטים מחנכים, שם האנשים הם קלים מאוד, בלתי מובנים. זה לא להרתיע. זה לא לשמור על החברה, זה לחנך אותנו. לכן האנשים הם קלים. אבל ברגע שהחינוך לא תופס, יש גם עונש. יש משפטים אחרים לגמרי. זה נקרא משפט המלוכה, המלך מטיל. כדי לשמור על החברה צריך גם כן מסגרת שהיא מאיימת, מרתיעה. אצלנו עיקר המשפט זה משפט חינוכי, לחנך אותנו שלא נצטרך לבוא לבית המשפט, שלא נצטרך לקבל עונש. ולכן העונשים הם קלים מאוד, וגם כן החוקים הם חוקים מוזרים לנו לפעמים, כי זה, לפי השכל האנושי זה לא מתאים לנו, לפי השכל שלנו, כי אנחנו מסתכלים על המשפט בדרך כלל, כעניין של צדק חברתי, מסגרתי, שומר על החברה שלא תתפורר. ולכן לפעמים יש לנו שאלות גושיות. אבל זה, אם אדם יבין שהמשפט, שאנחנו לומדים את המשפט מגיל הרך, את החומה שאנחנו לומדים בחדר. אלה המשפטים מה שתעשים לפניהם. לומדים את זה, אני יודע, בגיל שבע כבר, שמונה, בטח, לומדים אפילו שבע. אין המשפטים שתעשים לפניהם. משהו אחר לחלוטין. זה מערכת חוקים שונה לחלוטין. זה מערכת חוקים אלוקיים. כדי שנדע את הרצון האלוקי בדברים הללו, ולא שתבין אנחנו יכולים לרדת לדעתו של הקדוש ברוך הוא בעניין. אבל זה עצם הדבר שאנחנו יודעים שזה לא משפט חברתי בלבד, אלא המשפט הוא לאלוקים, זה משהו אחר לגמרי. עיקר מטרתו היא לחנך אותנו שלא נצטרך להגיע לבית משפט, שלא נצטרך להגיע למשטרה. אז היחס שלנו יהיה שונה לגמרי לכל העניין הזה. ולכן, בגיל הרך ביותר, אנחנו כבר מתחילים ללמוד את החומש אל המשפטים שתעשים לפניהם. ואכן, סיפר לנו רב שמזה מנו יבח, שפעם נכנס, היה הנציב העליון הראשון של הבריטים בארץ היהודי, סמואל, סר סמואל. בא לבקר בחידר של יצחיים, וראה שם למדו במציא כל מיני עניינים של ממונות, ומאוד התפעל שילדים קטנים כבר לומדים את הדברים הללו. אכן ככה זה, זה באמת, אנחנו לומדים בגיל הרך. ויותר מזה, אפילו כתוב, אתן דוגמה מה שהרבי מלמד אותנו בדרך כלל, אני לא יודע, כל חידר היה ככה, אבל ככה היה. כתוב, לא תגנויבו, אז היה אומר, לא תמצאו מציאות. היה מחנך אותנו, את הילדים, לא למצוא מציאות, לא לקחת סתם דברים, כי אדם חושב שהילד קטן לא יודע להבחין בין רכוש שמופקר, שאין לו בעלים, לבין רכוש שאין לו רואה דבר פתוח, הוא יעלו לקחת. זאת אומרת, לא תגנויבו, זה סניש גפין, אני כוונה, לא תמצאו מציאות, אל תקח סתם דבר. לפני שאתה נוקר דבר שנראה לך שאין לו בעלים, תצטרך טוב טוב לדברי קודם, אם זה באמת דבר שאינו בעלים. כי הילדים לוקחים מכל הבעל היד, בגלל שהם חושבים שזה אינו בעלים. זה רק דוגמה קטנה אחת, אבל או למשל,
למשל הרב שמזם לרווח, אמרנו פעם על הנושא הזה גם כן, שלא תגנוב, זה גם במצווה לא הגיונית. אנחנו יודעים שנכשלו בזה גויים מאוד. לקחו גנבו מהשירים ונתנו לעניים. אומר, התורה אוסרת לגנוב, אפילו במקום כזה שזה לכאורה יש לאדם עץ פירות, ומול יש שכן שבעל הבית לא ירגיש בכלל בפירות שנגנבו לו, ועושה לכאורה בפירות האלה יהיה טובה גדולה לאותו שכן עני שאין לו מה לאכול. בכל זאת התורה אסורה, בלי רשות של הבעל הבית. רובין הוד, יש אצל הגויים סיפורים של אדם שהוא היה גונב מהישרים של העניים. השכל האנושי לא תמיד מבין את האיסורים האלה. יש הרבה פעמים, אנחנו יודעים מה קרה. הפכה קומוניסטית על חיים מססר על אנושי שצריך לדאוג שוויון, החריבה את העולם. אז זה הנושא שאנחנו היום נתחיל ללמוד את המשפט היהודי. וחבל מאוד שלא הצלחנו להכניס את השופטים האמיתיים שלנו, כי אנחנו רואים מה קורה לבג"ץ. הבג"ץ הזה עושה לנו חורבנות. תוכל מאוד שכל מה שקרה היום, יותר נכון אתמול, במגזר הבדואי, זה תוצאה מרחמנות יתר. כשהוציאו אותם מחוץ לחוק את חברי הכנסת המסיתים של הערבים, אלה שכמוכן מזרבי שהייתה על המאמרה וכדומה, והבג"ץ הרזיר אותם, ונתן רוח גבית לכל האנשים שהפקר והפקר הניח אלה לקחת אדמות מדינה ולהשתלט עליהם, ועכשיו שזה עלה בחיי אדם. זה משפט ללא יהודי. המשפט היהודי היה נהג אחרת. לא היה משמע ביטור על המתיין, אלא היה לוקח את הדברים כמו שצריך, על פי הלכה, בעל הלכה, שכם להורגו, זה כלל ראשוני. לא היו נותנים כל מיני ביטורים בגלל דמוקרטיה. שלטון זה שלטון. טוב, אנחנו מבקים את זה, אבל בעזרת השם, שאנחנו מתפללים באמת, השיב השופטי כראשונה, השיב השופטי כראשונה יוצאנו כבתחילה, בקרוב, השם יעזור, יבוא מלך בית דוד, שמשיח תצקינו, שיקים את הבית דין האמיתי, בית דין של הקדוש ברוך הוא, ישפוט בצדק. אז לא נצטרך לבכות כל יום על הבג"ץ המסכן הזה, שיורד ממש לחיי האומה, הורס אותה. נדון בדיני עבד עברי. כבר פה אנחנו, התורה פתחה בדבר שהיום לכאורה אנחנו נאורים, אין לנו עבדות, אבל מי לימד את היחס אל העבד? רק התורה, מי שזה יודע איך שהייתה עבדות פעם, איזה אכזריות היה למעביד על העבדים. לפעמים העבד לא היה נחוץ לה, יורג אותו. התעללות תורה כאן נותנת לנו הרבה הרבה מחינוך איך לנהוג. אז אנחנו אומרים, כל הקונה עבד עברי, כאילו קנה אדון לעצמו. כמה דרישות יש, ובאמת מי היה לוקח עבד עברי? רק אדם אידיאליסט שרצה לחנך, לקחת את המסכן הזה שפשע, שלא היה לו מה לאכול וגנב, כי כתוב אם אין לו, הוא נכנסו מוצר בגניבתו, לא סתם מוכרים אותו. ואם אין לו לשלם את מה שהוא צריך לשלם את הגניבה, אז זאת אומרת שהוא באמת עני ומסכן. אדם אידיאליסט לוקח אותו, מחנך אותו להיות אדם פרודקטיבי, עובד, ולכן הוא מוכן גם להשתבט, כמו שעזר לנו, כל הקונה עבד עברי, כאילו קנה אדון לעצמו. אדון בדין עבד עברי, כמו שכתוב בפרשה, שנאמר כי תקנה עבד עברי, וגם, כלומר, מה המצווה? איזה מצווה יש כאן? שנעשה לו הדברים שנצבנו בהם, כגון לשולחו בשביעית. כשהיה כאן נציג של הסנאט ברומא לדעת אם לעשות ברית עם הרשמנאים, הוא ראה ששולחים את העבדים אחרי 6 שנים, או שהוא ראה שעבד שברח, איך נהגו איתו, יצא מהכלים. הוא אמר, שאל אותו שמעון החשמונאי, מה אצלכם?
אני מספר לך שהם היו מלמדים את העבדים שברחו, גם בארצות הברית, טבת שברח ונתפס, היו חותכים את הרגל, חוצצים את הרגל. האכזריות של אומות העולם, הוא בעבד פשוט, לא יודעים לקראו לו בעל חי או מכונה, על כל פנים, התורה מסתכלת לכם לחלוטין, כי יש לנו גם עבד שברח מאדוניו ומחוץ לארץ ארץ ישראל, לבך ישב בטוב לך כותוננו. לכן חשוב מאוד שניקח את הכיוון הזה שאנחנו כאן לפני נצל הטבע לומדים. יש הבדל מהותי בין משפט יהודי שזה לחנך אותנו לבין משפט כמות העולם שזה לשמור על החברה. לעשות צדק אנושי כש יש טענות אחד מול השני, אז צריך לשפוט צדק, ושם שופט הצדק האנושי בלבד, ההיגיון, ולא שופט העניין האלוקי שבדבר. אלוקים נמצא בדת כאל חזר, אומרים שדיינים שדנים על פי היהדות, על פי ההלכה, הם דנים עם סייעתא דשמיא מיוחדת. אז מה שמקרה, לשלחו בשביעית או בתוך שש אם פגע בו יובל או בגרון כסף או במיטת אדון שלא ינער בן זכר ונרצה גם כן בדינו הכתוב בו. הכל כמו שלמדונו רבותי לזכרונו לברכה בתוך הכתוב כמו שמפורל בפרק ראשון של קדושים. משושה מצווה. אז פה נשמע את דברי החינוך, זה דומה למה שאנחנו נקדמנו. משושה מצווה זו שרצה הקל שיהיה עמו ישראל אשר בחר עם קדוש, מלא ומאותר בכל מידות טובות ומעולות, כי מתוך כך תחול הברכה עליהם. חינוך מוסיף פה עוד מילה אחת, זה פשוט, החצי הראשון, זה מובן, הקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה שלמים בעניינים רוחניים. הוא מוסיף, וככה זה טוב לנו גם מבחינה גשמית, תחול ברכה עליהם, בחסד ורחמים. מן המידות המשובחות שבעולם, מלכה נזירנו לרחם אשר תחת ידינו נגמול לו חסד, כאשר כתוב בפרשה וכאשר ידענו גם כן בקבלה. מן המצווה. כגון החילוקים שבין מוכר עצמו למכרו בדין, הדברים שנקנה בהם שיוצא לחירות ושאר דינם וברים בקידושים. השכר מנהגת מצווה הזו בסחרים ולא מתקובה, שאין האישה קנה בדברי. זה גם לא צנוע, כן, אבל אישה קנה בדברי, ודווקא בזמן שישראל שכים על אדמתם, יש את הפרשה הזאת בכלל של עבדות, שכן, זאת אומרת שעם ישראל נמצא בשלמותו הרוחנית, עם ישראל על אדמתו, ויש את הדין היובל ושמיטה מדורייתא, שהכל נמצא בגושה נפלאה, ואז כל הדברים באמת מתרוממים ומתקדשים. שכן והפירוש המקובל שאין הדין נוהג אלא בזמן שיובל נוהג, מפורש הוא שדין יובל נוהג אלא בארץ. זה לא כך מובן לי, אכפת לי מהנוהג בארץ, אבל אפשר לקנות בו. בזמן היובל יש גם חוץ לארץ, לא נראה לה שהוא מתכוון לומר שכל דין עבד עברי זה רק בארץ ישראל, זה לא נראה ככה. עובר עליה, ולא עשה להם את מה שכתוב בו בתל הסב, וגם מלמד נפשו להיות אכזרי, הוא כמעט שמיד על עצמו שאינו בני ישראל כהם רחמנים, בני רחמנים. מילים כדורבנות, הוא אומר כך, זהו, זה מה שלמדנו פה על העבד. עכשיו אנחנו נלמד כאן על האמה. יש שפחה ויש אמה. שפחה זה שפחה קנייניס, אמה עברייה. מה ההבדל ביניהם? שפחה אומנם זה משפחה, היא עוסקת את כל ענייני המשפחה, זה עליה, שפחה, זה אותיות משפחה. לעומת זאת, אמה, בלשון אומנת, קיבל, ולקחו היה שפחה קטנה, בשביל מה לקחו אותה, להיות בייביסיטר. היא לא יכולה לקחת על עצמה את כל תפקידי הבית, היא ילדה קטנה, ב-12 כבר יוצאת לחירות, אלא בשביל מה לקחו אותה, כשהיו צריכים אומנת, אישה, ילדה שתטפל בקטנים, בתינוקות, קנו המאי, קראו לה, ולא שפחה. מצוות ייעוד של המאי בריאה, ובמיוחד רצה הקדוש ברוך הוא,
את העניין הזה לשניות, שיקח אותה, יראה כמה היא טובה, או שהוא עצמו יתחתן איתה, או לבנו ידנה, שיקח אותה לבן שלו לחיתון, לא סתם ייקח אותה וינצל אותה, אלא יכבד אותה ויראה את מעלותיה, ואז אולי באמת היא מתאימה לו למשפחה, אז הוא ישכח אותה, ואם לא, אז היא תצא לחירות, אם היא לא מתאימה להיות במשפחה שלה. בוא נראה את המצווה. לייעד המי בריאה, כלומר, שאותו ישראל שקנה המי בריאה, שיסיינו לו לאישה, או יתננו לבנו לאישה, שנאמר אמרה בני אדוני, אשר לא יעדה ועבדה. אמרו רב זכרונם לברכה, כאן רמז לך, שמצווה ביהוד, הקדוש ברוך הוא היה רוצה שאם אדם לקח את המי בריאה, באמת שזה יהיה בשביל להכיר אותה ולקחת אותה, אם בדרך כלל האדם קונה ילדה, זאת אומרת, הוא לוקח אותה לילדים שלו, הוא לא צריך לתרטן איתה, יש לו את האישה שלו, והיא צריכה את רק מטפלת, היא המטפלת של הילדים. אז הוא לוקח את זה לאחד הילדים שלו שבוגר איתה, ואז הוא יסיע אותה לאחד הבנים. זה כנראה עיקר המצווה, אבל לפעמים הוא אדם צעיר ואשתו נפטרה, אז גם שהוא ייקח אותה לאישה. משורשי מצווה זו, שריחם מקל על הענייה הנמכרת ועל אביה שנצטרך למוכרה, וציווה קונה אותה, ניסה אותה לאישה לעשותה גברת, כי כן חנון רחום, ואם אין הקונה חפץ בה לעצמו שיסיין לבנו, כי גם אם בן אדוניה תשמח ותגל, אפילו לא האדון לוקח אותה, אלא גם הבן של האדון, זה אותו דבר. או שהיא גם פקדונה, מכל מקום יסיין שזה מעבדות, ולא שהיא גם מקום פנים שתעמות הרדו רז בנמכר, גם אם ישב בין עבודתה, ואפילו היא אוהבת העבודה שלה, כמה שיכול להציע אותה לחירות עדיף. כל זה מחזדי הקדע גורה ומיותה ממולות. דיני המצווה, כגון עד מתי הבת נמכרת, ושינה נמכרת על ידי אדון. כעונה, אפילו אם האדון עבר ומחר אותה לאחר, המחירה לא תופסת. אב יכול כן למכור אותה כפעמים, והדברים שהיא נקנית בהם, שיוצאת במחירות, וכמה מציאות יתירה לעבד, זכר, עבד עברי זכר, יש לו פחות זכויות ממנה. הנה הבגרת מנהלית לפרטי הדברים בראשון של קדושים. נוהגת בזמן שהיה בנוהג דווקא. עובר עליה, ולא ידע, לא לו ולא לבנו ולא סייע בפיזנה, לא כמסר זו, אבל אין לו כפו לפי אדומה, לא כמסר זו. לא כתוב פה שהוא חייב לבדות זאת, הכוונה. שהיה כתוב שם בפירוש, אם שלוש אלה לא יעשה לה, לא יעד אותה ולא הוציא אותה בפדיון. בכלל שהתורה הניחה הדבר בסודו. בכל מקום, אם עשה כן וייעד אותה, כי יהיה מצווה ועשה כראוי, ותבוא עליו ברכה, ובנים טובים וקשרים ראוי לצאת מזווגם. כשאדם מקיים את רצון השם, אז הקדוש ברוך הוא מסייע בידו. פרט שני בדבר הזה נקרא מצווה ממדלת. לבדות המי בריאה, שאני אומר ביהודה, זה מצוות עושה, כלומר, שהאדון יסייע שיוכלו לבדות אותה, הכוונה היא יוריד מהמחיר, זאת אומרת, באמת, הוא מפסיד מהכסף, כי הוא קונה אותה כמעט כתינוקת, היא יכולה לעשות הרבה פחות מה שהיא יוצאת בגיל 12, שכבר אז היא כמעט יכולה לנהל משק בית שלהם, הוא מחשיב את הכל לפי המחיר שווה, כל תקופות החיים שלה באותו מחיר. מה פירוש? מצוות עסק, כלומר שעשה אדון הקונה אותה בדיונה ויתן לה מקום לשוב את הבעריך, כמו שאמרו זכרונם לברכה, שמגרה בדיונה ותצא. כלומר, שאם לקחה ב-60 דינרים לשש שנים, עמדה שלוש וקמצאה 30 דינרים שיקחה וישכן. הוא מורד לנקות לפי אף על פי שהיא בתור קטנה, העבודה שלה שווה הרבה פחות יחסית. שלא ייתן עליה שתשלים שנות עבודתה על כל פנים שפה שיאמר מהאותה היא בטלות לצאת, תוסיף לי רווח אם תרצה לצאת יותר במחיר שקנו בה, אי אפשר. שאין זה להורא הלב. ובני ישראל שבני מלאכים רחמנים לרחמנים רואים לנסות חסד ובריאות, אף נקיד אשר עבדו אפילו יום אחד. כשושה מצוות מה שכתבנו בייעוד פרטי גם כשם מקדושים. טוב. אז גמרנו את העבדות וזה צריך לזכור. שהעבדות של עם ישראל שונה לחלוטין, כשהעבד אצלנו מקבל יחס שווה לאדון ואפילו יותר,
הגויים שהיה להם משטר עבדות לא הבין את זה, אבל בסופו של דבר טוען רב שמשון פייל הירש, כל המלחמה שהייתה בארצות הברית וזה ששינה את כל העולם ואת מלחמת הדרום והצפון על העבדות, הכל הושפע מציאת מצרים, מעם ישראל, שהעניין של חירות. אחר כך גם כן בזכות זה זכינו גם לאמנסיפציה, זאת אומרת בסופו של דבר יציאת מצרים עזרה לנו לצאת עכשיו מהגלות, כי השוויון זכויות שקיבלנו בסופו של דבר על ידי המהפכה הצרפתית שהרבי הירש טוען שהיא הושפעה מיציאת מצרים, יוצא שבסופו של דבר זה חלק מן הגאולה התחילה ביציאת מצרים. משפט העולם שאין עבדות היום, זה הכל נובע מזה, מציאת מצרים, שהקדוש ברוך שחרר אותנו מעבדות, אז מושג עבדות כשהיה אצל העולם הקדמון בנוי מוצק מאוד, אז השתנה לחלוטין. טוב, אנחנו...